גבירתי, גבירותיי, ראיתם את זה, יצא לי ברוסית, גבי, גבי, גבירותיי ורבותיי, למה אתה צוחק, זה השפעות שלך עליי. מההתחלה, גבירותיי ורבותיי, שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו ולהיות מנויים אצלנו בקבוצת הטלגרם שלנו, אנחנו נודה לכם על כך. עוזי דיין, האלוף עוזי דיין, שוב איתנו, שלום לך עוזי, ואני שמח מאוד, ולפני כל דבר אחר, פרסומת אחת. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון, המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטורם ומיטב ערוכים, הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, תת אלוף, ראש מועצת עומר פיני בדש ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון, לפרטים נוספים והרשמה, לחצו כאן מתחת לנגן. טוב יופי, אני מאוד אוהב את הפרסומת הזו, זה אתם מבינים, ויש לי חידוש בשבילכם, גם האלוף עוזי דיין מצטרף אלינו, ראה כבר את הפרסומת הזאת והזמנתי אותו, תודה, הסכים להצטרף אלינו. בלי נדר. המילה בלי נדר היא, היא, אני מוחק אותה. Okay. תפסיק עוזי, אני לא, אני אפרסם אותך, אז אתה תבוא. בעזרת השם. כל המועד סוכות, נו מה, בעזרת השם בסדר, זה אני מסכים. עוזי שמע, זמננו רצחני. ואני רוצה להעלות את כל הסוגיה, אני לא יודע להקל אותה, מערכת היחסים כפי שבא לידי ביטוי ביומיים שלושה האחרונים, זה התחיל בסוף השבוע, הרצי הלוי הרמטכ"ל, ראש השבק, ראש המוסד, פתאום הם רבים עם ביבי, ביבי נוזף ברמטכ"ל, אתה שומע אפילו הקלטה עם צעקות, משהו לא טוב לי בכל מה שקורה. מה השאלה? סטימולציה, בלי שאלה. טוב. אתה יודע מה, מה השאלה? בבקשה, הרצי הלוי שולט במערכת עכשיו? הרצי הלוי הוא הרמטכ"ל, לכן הוא שולט במערכת, וצריכים לעזור לו לשלוט במערכת. לא קל להיות אף פעם רמטכ"ל, וודאי וודאי בתקופה כזאת לא קל להיות רמטכ"ל, בגלל שאנחנו, ברוך השם, צבא העם, אני מקווה שהדבר הזה לא ייפגע יותר מדי מענייני הסרבנות, ובצבא העם יותר קשה לשלוט, בגלל שאתה צריך לזכות לאמון לא רק של הפקודים שלך, אלא גם של ההורים של המשפחות שלהם, בדיוק, שהם גם השגרירים שלך בקבוצה, בקהל הישראלי. אחרי שעברנו את כל זה, מעשית ישנם שני מוקדי כוח, או שלושה. ראש ממשלה, שר ביטחון, רמטכ"ל. מבחינה חוקית, הצבא במדינת ישראל מוגדר, צבא הגנה לישראל הוא צבאה של המדינה, והוא כפוף למרותה של הממשלה. לא של ראש הממשלה? לא, של הממשלה. זאת אומרת, זה משהו שניתן. מטעם הממשלה, מי שמנהל את ענייניה מול הצבא, זה שר הביטחון. וכמובן שראש הממשלה יש לו לא רק עמדה בחירה של סניוריטי, אלא יש לו עוד דבר, והוא שהמטה לביטחון לאומי, המל"ל, הוא גם כן, הוא גוף מטה של הקבינט הביטחוני, אבל באופן מעשי הוא גוף מטה של ראש הממשלה. אמרנו את כל זה, עכשיו מעשית. בסופו של דבר זאת ההיררכיה, היא תישאר ההיררכיה הזאת. אני מכיר את הרצי הלוי הרבה שנים, וגם אם לא הייתי מכיר אותו, אז הייתי אומר לך שרמטכ"ל היום לא יעז לא לסור למרות הממשלה ולא לציית מעשית לראש הממשלה. אם שר הביטחון, זה מאוד תלוי במיצוב באותו זמן של שר הביטחון, אז בוא נעזוב את זה כרגע, זה גם לא כרגע, גם השאלה שלך בעיקר לך לגבי ראש ממשלה ורמטכ"ל. ישנה סוגיה לא קלה, והיא, בוא נקרא לילד בשמו סרבנות, כל הדיבורים האלה של אני מודיע שאני לא אתנדב אם וזה, זה הכל סתם שפה נקייה ומכובסת, מעשית, מדובר על האם אתה איתנו, האם אתה לנו או לצרינו, האם אתה איתנו בעניין הזה או לא. אי אפשר להכריח אנשים להתנדב, ומצד שני ההתנדבות היא נשמת אפה של הציונות ובעיקר של המערכת הצבאית, בגלל שזה לא רק אני מתנדב לתפקיד מסוים, זה החברים שלי מימין ומשמאל תרתי משמע, וכולנו ביחד, זה לא סתם צמחה אמירה, אני אוהב את ה
שונא את המדינה ואוהב את הפלוגה פעם. שזה אמירה גם כן, לא התפעלתי ממנה, אבל לפחות היא תיארה נכון את מה שקורה בפלוגה. והשאלה היום של הרמטכ"ל, יש משימה מאוד מאוד כבדה, איך הוא מוליך את האנשים שלו, את הגדעונים שלו, אני אגיד בשפה תנכית, למרות שיש חלקים של אנשים שהיו בצבא, כולל דרגות מאוד בכירות, כולל רמטכ"לים וכולי, שמתבטאים ביום הכיפורים, נראה לי הרבה יצטרכו להגיד על חטא שחטאנו לפניך בטומאת שפתיים, זאת אומרת, בצורה איומה ונוראה, וגם הם לא היו מוכנים לקבל זה שם רמטכ"ל. יש עוד נקודה פוליטית שצריך לשים אליה לב, אבל לחסל אותה, והיא שהרמטכ"ל הזה מונה קצת ברגע האחרון על ידי ממשלה קודמת. אני כבר אז אמרתי, אל תעשו את זה, כי אתם תפגעו בסוף בצבא ובמעמד הרמטכ"ל, כי כל מי שירצה לתקוף אותו, יגיד, הוא בכלל לא משלנו, הוא מונה ברגע האחרון על ידי ממשלה אחרת, כמו שמינו את היועצת המשפטית וכולי. כאן אני רוצה לחסל את הבעיה הזאת. מרגע שמישהו נהיה רמטכ"ל, אנחנו צריכים לתת לו את כל העזרה. מה זה העזרה בסופו של דבר? ורגע, הפסקה קלה, ומשהו שבא ממעמקי הקישקס שלי, ההנחה שלי, שכל רמטכ"ל יש לו גם כן איזשהם זיקות פוליטיות, אין דבר כזה בלי, אבל אני באמת מאמין שלפחות בעשורים האחרונים, הרמטכ"לים הם נקיים מאבק פוליטי. האם אני צודק או טועה? אתה טועה. אני טועה? אתה טועה, אבל לא לגבי ארצי, לא לגבי ארצי הלוי. למה? בגלל שהוא פשוט מאוד מאוד חדש. עוד לא הספק להיות לו אספירציות או דברים כאלה, והוא גם בעד. בקיצור, זה לא נכון לגבי ארצי, זה לאו דווקא היה לא נכון לגבי רמטכ"לים אחרים, אבל בואו לא נסתה לעניין הזה. לא נסתה, ואתה גם לא רוצה. רק תגיד לי, של מי אתה היית סגן? איזה רמטכ"ל היית סגן? של מופז. של מופז. אוקיי, בואו נמשיך. זה דוד שלי פעם אמר, דוד שלך זה משה דיין, למי שלא יודע. עדוף להיות ראש של משהו מסגן של מישהו. נכון. עכשיו, לענייננו. מה שצריך ליצור, וזה באחריות שני הצדדים, המפקדים או האלופים נקרא להם, והמדינאים. צריך ליצור סוג של אחריות משותפת. Shared responsibilities נקרא באנגלית. זאת אומרת, אנחנו מראש מבינים לאן זה יכול ללכת הדברים האלה, אנחנו בונים אחריות משותפת, לא זורקים את האחריות מאחד לשני. מה שקורה לרוב זה שאם הכל הולך בסדר, אז כמו המבצע נגיד האחרון, בג'נין. נקרא מגן וחץ, אפילו לא, לפני זה בעזה, ובג'נין, קל להתחלק בתהילה. הכל היה בסדר. כן, בזה. אם יש בעיה גדולה, ויכול להיות שאנחנו עומדים בפני בעיה, מה שקורה, זה בורך. שלרוב, אנשי צבא אומרים, לא נתנו לנו הנחיות ברורות, או לא קבעו את מטרת המלחמה, או אלה לא מאורים מספיק וכולי, והם לא יגידו אז מדינאים, יגידו פוליטיקאים, והפוליטיקאים לא יקראו להם יותר אלופים, יגידו הגנרלים, והם יגידו, זה באחריותם, אלה לא הצליחו לנצח במאבק הזה או בסיטואציה הזאת, ולכן הם מתבכיינים עכשיו. זה דבר שאסור שיקרה, הקרב והמאבק הזה. יש לנו מספיק מאבקים, ולכן ישראל שנמצאת היום במצב מצוין, תקשיב, ביום כזה אני אומר, ישראל נמצאת במצב מצוין אובייקטיבית, חוץ מהסוגיות הפנימיות. התגברנו על סוגיית המים, עכשיו אנחנו אפילו הולכים לעשות איזה מזעם, אזורי, חשמל, תמורת מים וכולי. למה? כי התגברנו על בעיית המים, התגברנו על בעיית האנרגיה, אנחנו עצמאים מבחינה אנרגטית, איך הערבים אומרים, אלה מצאו אנרגיה מן תחת אל בחר, תמיד אמרנו, הנפט הערבי ינצח וכולי. אנחנו על מסלול מצוין מבחינה אזורית, למרות קשיים עם סעודיה, איראן וכולי, ודמוגרפית, אנחנו הולכים להיות פה אומה
של 20 מיליון אזרחים ו-2048, 15 מיליון יהודים. אתה בטוח שזה כל כך טוב? זה יהיה צפוף. 48 מיליון על שטח ארץ העמוס ביותר בעולם. זה יהיה צפוף. לא, אנחנו נהיה בין 10 הראשונות בעולם, אבל לא הכי צפופים בעולם. אבל, לא, לא, זה דבר שמחייב התמודדות, זה גם מחייב דרך אגב שירדן יהיה הגבול המזרחי, זה מחייב כמה דברים, אבל זה מצוין, למה? כי כל החלום הערבי של אנחנו נעיף אותם כמו הצלבנים, כמה היו פה צלבנים? 140 אלף? 160 אלף מקסימום? גג. בקיצור, אנחנו נהיה פה רק רגע יותר יהודים פה ממה שיש היום בכל העולם ביחד. לכן המצב שלנו האסטרטגי הוא מצוין. אנחנו צריכים לפתור ומהר את הבעיה הפנימית, ואנחנו נפתור אותה רק על ידי זה שיש שילוב בין הצבא לבין המדינאים. אני חושב גם ממשלת חירום לאומית עכשיו צריך לעשות בשביל להביא למצב שאנחנו נדע לחיות אלה עם אלה. שאלה אחרונה אליך, עוזי דיין, האלוף עוזי דיין, אבל צריך לומר גם הפוליטיקאי, כי הרבה שנים ישבת גם בכנסת, אתה רואה קונסטלציה דמיונית שתיתכן, יש התכנות בכלל לממשלת אחדות לאומית היום, חירום לאומית? התשובה היא כן. איך? למה? אף אחד לא נותן אמון באף אחד, מכל צד. רוב הציבור, גם הסקרים של הימים האלה, אבל הפוליטיקאים לא רוצים. חושב שזה נכון. ברגע שאפשר יהיה לגייס מספיק כוח בציבור, ובפרט בשלוש המפלגות הגדולות היום, שמה הם? האופוזיציה, או נתחיל הקואליציה. האופוזיציה, שתי מפלגות? לא. קואליציה, אני קורא לה אחד, גוף פוליטי, אני אומר, לא מפלגות. הקואליציה, האופוזיציה והמחאה. זה שלוש הגופים הפוליטיים הגדולים של היום. ברגע שהחלק של המחאה יבין, ויש כבר הרבה סימנים והרבה מגעים, אני עוסק בזה, בעניין הזה שבא ואומר, חבר'ה, אתם תשבו ותסתדרו עד שיצא עשן כחול לבן, כי זה צו השעה, זה גם ינטרל את הקיצונים, ונחיה ונראה. כעסי עליך, עוזי. עכשיו, בסוף השיחה שלנו, אתה מספר לי שאתה מנהל מגעים בתוך המחאה. הרבה מנהלים דברים, כי הרבה מבינים שאנחנו בסופו של דבר צריכים לחיות ביחד. אז משפט אחרון בטובך, אחרי מה שהם מבינים, אינשאללה, אתה צודק, אתה יכול לספר לי על זה קצת? יש איזו נכונות להתכנס יחד לממשלת חירום לאומית? אתה רואה אותה? בתוכנית הבאה אנחנו נדבר על זה. כלומר? אני תגיד לך כן או לא. כלומר, זה דברים שהם בתהליכי דיבור והבשלה היום. אני אופטימי לגביהם, אבל אני גם אופטימי בגלל שזה... שאתה אופטימיסט. שזה דבר הכרחי. כן, זה דבר ממש הכרחי. העם כבר מבין את זה, הצדדים למיניהם מתחילים להבין את זה, וזה מה שיהיה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו צריכים לסיים, אבל בין היתר אני מסיים כי עוזי לא רצה להרחיב בעניין, אבל אני חושב שצריך לשים לב היטב למה שעוזי דיין אמר באחרית דבריו, בסיום דבריו, שמתנהלים מגעים להקמת ממשלת חירום לאומית, ושהדברים בעלי סיכוי גבוה. אז זה אומר שאנחנו צריכים למהר לקיים עוד שיחה, כי אתה אמרת שבשיחה הבאה כן תחשוף את הדברים. האלוף עוזי דיין, תודה רבה לך, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, אני מודה לכם, שלום. ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.